אני רוצה לדבר על הממשלה. זה טוב שהממשלה נפלה או לא טוב? שימו לב מה קרה לקורח. קורח נבלע באדמה. אומר הכלי יקר, למה הוא נבלע? למה פצתה האדמה את פיה ולקחה את? למה הוא דווקא מת במיטה המשונה הזאת? כי כתוב בפרקי אבות שתמיד אדם יהיה מתפלל בשלומה של מלכות, אפילו שזה לא מלכות שהיא ביג דיל. למה? כי אם לא איש את רעהו חיים בלעו, בולעים אחד את השני חיים. אז קורח הוא למעשה עשה אנרכיה, הוא ערער על השלטון של משה רבנו. מה הדין של מישהו שמערער על השלטון? בולעים אותו חי. אז הכלי יקר אומר, האדמה בלעה אותה חיים. שימו לב שהקודמים שרצו לערער על שלטונו של משה רבנו, באו אליו כל ראשי השבטים, רצו לשלוח מרגלים לארץ הקודש. משה רבנו מספר את זה בספר דברים. ותקרבון אליי כולכם, רציתם לשלוח אנשים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה שהם רצו, זה טוב מאוד, אבל פה לא יהיה אנרכיה. לא יש, הם מחליטים לאיפה ללכת, את מי לשלוח. שלח לך, אני מצווה אותך עכשיו בתור ציווי. ככה מסביר אברבנאל, שהסמכות שלך תהיה העיקר פה. זה שזה בא מהם זה משהו אחר. אבל בסופו של דבר הכל צריך לבוא בציווי. אם ככה, ההסתכלות של התורה היא שטוב הנהגה, וטוב גם שההנהגה תהיה טובה, אבל לא טוב מצב של 20-30 מערכות בחירות, שאף אחד לא יודע על איך הולך והתקציבים לא הולכים, ויש כאוס גדול, זה לא טוב. יש לספר, נסכם את זה עם סיפור של אליהו הנביא, התלבא אליו פעם רבי יהושע בן לוי, למסעות שלו. והם הגיעו לאיזשהו מקום שהתקמצנו עליהם, לא נתנו להם לשאול, לא נתנו להם לאכול כמו שצריך. אז אליהו הנביא קם וברך אותם, שיזכו כולם להיות מנהיגים. שאל אותו רבי יהושע בן לוי, איזה ברוכן נתת להם, דווקא להם, על מה הם זכו לכזאת ברכה? הולך איתו למקומות אחרים, לא כולם זכו. הוא אמר להם, זה כללה, שכל אחד מנהיג, אז זה כמו קורח ומשה, שלהבדיל שהוא חושב שהוא, יש מנהיג אחד אמיתי ויש מנהיג אחד שהוא דמי, אז הם כל הזמן מתקוטטים ביניהם, והסירה תטבע. למה חייב שיהיה רב חובל, והרב חובל יגיד למפרסון, תעלה למעלה, תפרוס את הזה. אבל אני אגיד לך, לא, אני אגיד לך, אתה תגיד לי מה לעשות, אני אגיד לך, אתה תעלה. כל אחד מדבר, כל אחד רב חובל, אז אין ספינה.